גם בסופו של דבר יש מחויב מציאות, או שגם המחויב מציאות הוא בסופו של דבר אפשרי? בסופו של דבר אין הבדל במחויב לאפשרי. ואת איזה יופי? שימי לב ללוגיקה, את מנסה להגדיר, את מגדירה שיש הבדל במחויב לאפשרי, אז את שואלת, אז יש מחויב או אין מחויב? אז מה אני עושה? אומר לך, לא, אין הבדל במחויב לאפשרי, אז אין שאלה אם יש מחויב לאפשרי. ואת ראית את המבנה, את מצמצמת, את אומרת, לא, יש הבדל במחויב לאפשרי, אז בסוף יש מחויב או לא? אני מפרק את השאלה, אני אומר, רגע, למה יש? רק כי מניחה שיש הבדל במחויב לאפשרי, אני אומר לך, אין הבדל. אז אם אין הבדל, אז אין שאלה. הבנת? אבל גם האחד הוא חסר. אני לא בטוחה. סתם, לא, אני לא אומר שאם הבנת, אני אומר אם הבנת את המבנה. לא אומר את התשובה, תשובה לא מצפה שתביני עכשיו, אני אומר את המבנה. זה לא נושא השיחה, יש פה פרקים אחרים שמסבירים על מחויב המציאות, אפשרי המציאות, זה לא עכשיו הנושא. רגע, אבל האחד חסר את הנפרד. למרות שאם לא תביני אותם, לא תביני עד הסוף את הפרק הזה, כן? אבל כרגע...